שמי יואל לוי, אני ראש תחום טכנולוגיה וחדשנות בעיריית אור יהודה. התפקיד הזה הוא די חריג ויוצא דופן, משהו שאנחנו המצאנו כדי בעצם לעמוד כתף אל כתף עם המנמ"ר, מנהל המחשוב הרשותי, ולתת ראייה קצת יותר אסטרטגית לכל התהליכים הטכנולוגיים שקורים בעיריות. אור יהודה מונה 40,000 תושבים וקצת. בעיר קטנה כמו אור יהודה, בסופו של דבר יש משקל מאוד גדול לאדם. אחת המערכות החשובות, חיבור למערכת האוכלוסין של משרד הפנים. אחת לשבוע במוצא שאנחנו מקבלים עדכון מאוד מאוד מדויק לגבי כמות התושבים, ואז אנחנו יודעים באמת לא רק את מספר התושבים, אלא גם נתונים דמוגרפיים נוספים, נשים, גברים, גילאים, מצב משפחתי, מי עבר לעיר, מי עזב את העיר, נולדו, נפטרו, כל זה ברמת עדכון יחסית מאוד מאוד גבוהה. המתחם הזה מורכב למעשה משתי יחידות. צד אחד זה מוקד 106 שפועל 24/7, 364 ימים בשנה, וצמוד אליו השולחן המרכזי שהוא בעצם מניע וקם לחיים כאשר העירייה נמצאת בחירום. אז הדבר הראשון זה רמת מיגון. המבנה נמצא כרגע בתוך מקלט, וכאשר יש אירוע או אזעקות לא צריך לשנות שום דבר והעבודה נמשכת באופן רציף. זה היה העיקרון הראשון. הדבר השני הוא בעצם סביבת עבודה מאוד נוחה ונעימה לעובדים. יש כאן מוקדנים שנמצאים כאן 24/7, ימים, לילות, חגים, שבתות, ובאירוע משברי מצטרפים לכאן עוד כמות גדולה של עובדים שלפעמים יכולים גם כן לבלות כאן שעות ארוכות. אז זה היה מאוד חשוב שהאווירה והסביבה, החומרים והצבעים יהיו כאלה שישרו נינוחות, כי גם ככה המקום הזה הוא לחוץ, אז לא צריך גם סביבה קרה וקשה. בשום שלב לא עשינו פשרה על הנוחות לטובת הטכנולוגיה, ברוב המקרים זה היה הפוך. כאשר היה צריך להכריע בין נוחות עובדים לבין אלמנטים טכנולוגיים, נוחות עובדים תמיד קיבלה עדיפות על פני היבטים טכנולוגיים. והעיקרון השלישי שהטכנולוגיה תהיה הטכנולוגיה העדכנית והמיטבית. אם כבר עושים את התהליך, וזה פרויקט מאוד מורכב ברמה עירונית, לא זול בכלל, אז שהטכנולוגיה תהיה הטובה ביותר הזמינה באותו רגע, וכאן זה בעצם היה החלק העיקרי שבו אני השתתפתי. אז היום KVM over IP הוא בעצם הבשורה והדרך הנכונה, לפחות לטעמי, לבנות חדרים כאלה מורכבים. הגמישות והקבילה שהיא אחידה לאורך כל הפרויקט. אני יכול היום לבקש איזשהו שינוי, ואפשר ממש בעניין של דקות לשנות פה משהו שהוא מהותי במערכת, בלחיצת כפתור, אפילו במחשב מרוחק. המקורות רובם נמצאים בארון התקשורת, שזה בעיקר מחשבי מצלמות, מחשבי תצוגה, מחשבים שמציגים מידע מהאינטרנט או ממערכות פנימיות של העירייה. זאת אומרת שאנחנו יכולים לבחור מתוך מגוון מערכות העירייה מה אנחנו רוצים להציג, ויש מספר רב של מערכות שהן במחסנית. לא כל המערכות רלוונטיות לכל סנריו חירומי. מערכת ההשקיה העירונית, מערכת איסוף ההשפעה העירונית, מערכת ממוחשבת מרכזית, אגב מערכת מדהימה שחסכה לנו מיליוני שקלים, אבל גם ניתן להציג אותה פה למרות שלא תמיד היא רלוונטית לאירועי חירום, אבל השגרה היא כזו במוקד שיש איזשהו סטאפ בסיסי שמאפשר לתת תמונת מצב רציפה על מה שקורה. יצא שהחדר הזה נכנס לשימוש תוך כדי מלחמה, אבל התכנון שלו והגיית הרעיון התחילו הרבה לפני, ולכן גם כאשר רשויות אחרות באות ללמוד ולהסתכל, ההמלצה שאני תמיד חוזר עליה, ברגע שחשבתם על הרעיון, ברגע שיש לכם הבנה שהצורך קיים, אסור לעצור ואסור לחכות, צריך להתחיל כמה שיותר מהר, כי אי אפשר לדעת מתי יתפוס אתכם המשבר, האירוע או המלחמה הבאה. חשוב להגיד תודות. לא מדובר כאן מעבודה של אדם יחיד. נכון שאני מרואיין ואני יושב בפרונט, אבל יש צוות שלם שכל אחד נתן את היכולות ואת המיומנויות הייחודיות שלו. אז ציינתי קודם את יונית דלל, שהיא ראש לשכת ראש העיר, אבל בפרויקט הזה היא בכובע של מנהלת השירות העירונית, ובכובע ושותפה נוספת היא טוני אדיב, שהיא בעצם מנהלת הבינוי והחזקה של מוסדות הציבור, שהיא בעצם ניצחה פה על הפרויקט
במעטפת שאפילו יותר גדולה משלי, כי היא הייתה אחראית על הבינוי. החוויה העיקרית היא לראות משהו שנמצא על הנייר, בסרטוטים, בתוכניות, בשיחות, בישיבות ודיונים, פתאום עובד, מתפקד, פועל עם כמעט אפס תקלות, ומתפקד בדיוק כמו שתכננו. זה חוויה יוצאת דופן.